אני מצטערת שאני מדברת איתך מבחוץ, פשוט אני לא יכולה להיכנס לחנות שלך. אני תמיד בא לבית המרקחת הזה, אני מתקשר אליו בטלפון ואני מבקש את התרופות, או הוא שולח לי את הפקידה שהיא נותנת לי את זה. היה איזה בור כזה של ניקוז. אני בתור אדם לקוי ראייה, לא הבחנתי בו, ופשוט נחבלתי ונפלתי. בדקנו כאן באזור, ויש מספר אנשים על כיסאות גלגלים שאומרים שהם לא יכולים לקנות. היו הרבה מקרים כמוך, שהייתה להם נגישות מאוד נוחה יחסית. אתה פוחד מאנשים נכים? אתה פוחד? מתייחסים קצת אחרת לאדם מוגבל. מכאן אני לא חושבת שאני אוכל לצאת החוצה. אנחנו רוצים שיהיה שוויון, שוויון בין אנשים נכים לאנשים... לחברה הבריאה, כמו שאומרים. אתה מבין? הנגשה של עסק אחד תהיה מבחינתנו עסק גדול. אז יאללה חבר'ה, נצא לדרך ונתחיל. ובהצלחה. שיהיה לנו בהצלחה הכי חשוב. המטרה שלנו בפעילות הזאת להשתמש באנשים כשגרירים שמסבירים לבעל העסק מה הוא יכול לעשות בשביל לאפשר לנו להיות לקוחות שלו. פרסנו ברחבי הארץ בלמעלה מ-30 יישובים, והכל באמת במטרה לאפשר לנו לא להיות תלויים בחסדי הזולת. כפי שאתה רואה, יש לך מדרגה בכניסה לחנות. אני צריכה לעלות ככה בצורה הפתוחה. היום אנחנו לקחנו על עצמנו לבוא לבעלי החנויות ולנסות לשכנע אותם לעשות את הדברים הקטנים האלה. שאנחנו כן נוכל לקנות אצלם. אני עושה גלגלים, אז אני עוזר לו להיכנס. לא צריך להיות עם זה בעיה. זה יותר מכובד ויותר עצמאי לעלות ולהיכנס למקום בכוחות עצמך. אנחנו רוצים שגם לנו תהיה את האפשרות להיכנס באופן חופשי, בלי שיעזרו לנו, בלי שיגשו לנו, בלי שירימו אותנו, בלי שיעשו לנו טובה. עכשיו אנחנו הולכים לחלק חוברות. זו חוברת. יש פה הנחיה פשוטה, איך בונים רמפה. כדי שאפשר יהיה להיכנס לחנות ולהשתמש בה. אדם שמעותק לכיסא גלגלים, שרוצה לערוך פה קניות, הוא נתקל בהרבה הרבה מכשולים. אני מתארת לעצמי שגם כבד ראייה. צריך להציץ ככה מרחוק ולנחש מה יש במקרר, אז אולי כדאי שיהיה פה רשימה של המוצרים על מנת שזה יקל עלינו. קיבלתם את החוברת? אז אשמח על שיתוף הפעולה. ביי, יום נעים, תודה. תיגש לעירייה. תגיד להם, אני רוצה שיהיה לי נגיש, אני מפסיד קליינטים. עסק נגיש עושה טוב לבעל העסק, כי יש לו יותר לקוחות, עושה טוב לאדם עם מוגבלות, כי יש לו אפשרות בחירה. מאוד חשוב לי להראות חנות ירקות שהיא כן נגישה, שאפשר להיכנס, לרכוש בה ולעשות את ה... קודם כל נעבור לכולם. עכשיו אנחנו מנגישים את החנות שלך לפי כיסא גלגלים, אז זה יהיה בדיוק במידות הנכונות. תודה רבה. ואני משאירה לך את החוברת הזה, תעיין בה מדי פעם. בלי הפעילים האלה, אנחנו לא נצליח לעשות את המהפכה שאנחנו חלמנו עליה כשחוקקנו את חוק שוויון זכויות לאנשים עם מוגבלות. איך שאומרים, זה מתחיל לאט לאט, אבל אנחנו נגיע למטרה שלנו.